היא יודעת שאתה בעל, תעזור לה. אח שלי, היא רגועה, חבל לך על הזמן. היא כבר על סף ה... הנה, אופה, תפוס את הש... היא לא תברח לך, תפוס את הש... היא לא תברח. כן. תגר לה על האוזן רק. לא, אי אפשר למשוך אותה, אי אפשר, למה הוא... הוא צודק, יש לו... הוא מופיע את הראש, היא קורעת את כל הראש, כבר חטופה גם ככה. בואנה, אני הולך לעלות את זה ליוטיוב. תתכוננו, חבר'ה. לא נכון, אלעד, לא, לא היא לא זזה ככה כבר שעה. אתה לא מאמין, לא מאמין. זה הרבה זמן, אבל שהיא מתה. אני פה שומר עליה שלא מישהו ידרס אותה, היא לא מתה. היא לא נושמת, היא זזה, אחי. זזה? בטח שזזה, אתה לא רואה שהיא זזה? היא יודעת שהיא בסכנה, היא יודעת שאתם באים אליה, תעזור לה. בטבעי שלה, וואי, תראה מה זה. היא לאט לאט, אתה? וואי, איזה סמת.